החלק של הציבור שיושבים פה, זה החלק של האנשים שזכו להביס את השקר ולהעמיד את האמת. מי כתב את הדברים? שלושה ניחושים. הגאון רבי שמשון רפאל הירש הרש"ר, ורבותיי, אם אתם שואלים מה קרה, מה קרה שכולם נחלקו עליי, הם קוראים לי בעל מחלוקת. הפוך, אני באתי ואמרתי הבוחר יבחר, אני אמרתי נלך יחדיו, נביא קולות מכל צד ונתחבר אחר כך. שום דבר, מחלוקת. למה הם נחלקו עליי? תשמעו למה. רבי נחמן מברסלב בליקוטי מוהר"ן תורה רש כף חת אומר, דע שכשהקדוש ברוך הוא מסתכל בנשמה שתוכל להחזיר בני אדם בתשובה ולעשות גרים, אזי הוא יתברך בעצמו כביכול מבקש ורואה שיהיה מחלוקת עליו. וזאת למה? כי אין מקבלים גרים לימות המשיח ולא בימי שלמה, משום שולחן מלכים, כי אז אינן מתגיירים מאהבה, רק מחמת שרואים גדולת ישראל. ועיקר הגרים הוא כשמתגיירים בעת שישראל סחופים בעוני ובדוחק. ועל כן בהכרח שיהיה מחלוקת על מי שמחזיר בני אדם למוטב ומגייר גרים, כדי שלא יהיה לו שום שלווה, כי אז מי שמתקרב אליו הוא באמת. אתם זכיתם להיות מכלל בעלי התשובה, בעלי התשובה של האמת. ואז יכול לגייר גרים באמת ולא משום שלום מנחת. הוא לא ארגון קירוב, מורח בשוקולד את כולם, כמו ארגון התדרדרות. הוא לא כזה מורח, הוא פשוט מאוד אומר את האמת והולכים אחריה בגלל שהיא אמת, אנשי האמת. איפה רואים את זה? הפסוק אומר, שקר החן והבל היופי, אישה יראת השם היא תתהלל. שקר החן זה דורו של משה ויהושע בן נון, הבל היופי זה דורו של חזקיה מלך. יראת השם היא תתהלל, זה דורו של רבי יהודה בר אלעאי, שהיו שישה מתכסים בתלית אחת ועוסקים בתורה. דור קבלת התורה של משה ויהושע, יש לך דור יותר מפואר, דור דעה, מעמד הר סיני, רואים הכל בבירור. אומר לו, זה שקר החן. במצב כזה לקבל תורה זה לא בעיה ולא חוכמה. אבל היופי, דור של חזקיה שתוך שלוש שנים הפך את כולם למכירים ויודעים את כל התורה כולה. זה עדיין לא, זה היה בכוח הכפייה, החרב. אבל דור שלא היה לו מה להציע, דור של עניות, שלשישה אנשים יש רק סמיכה אחת והם באים ללמוד,
שם ללמוד. היראת שמיים, לא הכיסא ולא הספסל ולא המסגן ולא המזכורת, היראת שמיים, יראת השם היא תתהלל. מה הביא אתכם לבחור פז? האמת בלבד. אז כל זה נאמר שבאחרית הימים בימות משיח הקדוש ברוך הוא מסתכל על המחזיר בתשובה ודואג שיהיה עליו מחלוקת ולא יושב בשלווה כדי שיתקבצו אליו החוזרים בתשובה באמת. לכן אנחנו נקים בעזרת השם קהילות פז בארץ ובעולם.